חלק 2. טוב, זה פינת אוכל. פה זה המטבח. עכשיו בואו נמשיך לחדר. פה זה פינה כזאת עם דגיגים. זה גם עושה אור. זה לא עובד עכשיו, למה? טוב, עכשיו זה חדר של ההורים. תדעו שהכל מבולגן. טוב, עכשיו הולכים לחדר של יאלי. ושטיח שלי שאני תמיד זה. הכוורת של המשחקים שלי. וחדר שינה שלי. טוב, עוד מעט